שלום, קוראים לי גלעד ליטבק, אני יזם, מורה דרך ומעבר להכל אוהב לטייל. אז מה מאפשרת לכם כמשתמשים אפליקציות טראבלאיה? דבר ראשון, יציאה לטיול בלחיצת כפתור. אין צורך לשבת בגוגל, אין צורך לחפש, להשקיע זמן ולכתוב מסלולים. תוך כדי הטיול תקבלו הדרכות על נקודות עניין ואטרקציות שנמצאות בדרך, כמובן הכוונה שתמנע מכם ללכת לאיבוד, וכך השילוב של הכוונה והדרכות יגרום לכם להנאה גדולה יותר ועשירה יותר מהטיול עצמו. היי גלעד, עשינו את הסיור, היה ממש כיף ומצחיק ומעניין, בדיוק במידה. מאוד מוצלח, תודה רבה, יואלה. היי גלעד, היום עשינו סיור בזיכרון. היה מאוד מעניין, הסברים מרתקים, מעבר בין מקום למקום קל ונוח, בקצב שלנו, עם מנוחות, ממש כיף. מה אני אעשה עם ההשקעה? קודם כל, פיתוח, בנייה, הכנה של 400 מסלולים, שיפור של האפליקציה וקידום של הרשתות החברתיות, וכמובן בנייה של אפליקציה באנגלית שתאפשר גם לתיירים להשתמש בה בארץ ובעולם. מה החלום שלי? איך חבר אמר לי כשהצגתי לו את האפליקציה? זה הולך להיות ה-Waze של הטיולים. ככה שדבר ראשון שרוצים לטייל, נכנסים לאפליקציה, מוצאים את הטיול ויוצאים לדרך. רציתי להגיד לכם תודה על ההקשבה למיזם טראבלאיה. אני מקווה מאוד שתראו ערך אמיתי במיזם ותזמינו אותי להשתתף בתוכנית שלכם, הכרישים. תודה רבה, גלעד, טראבלאיה. ביי! תמיד רציתם להיות ספונטניים ולצאת לטייל? הכירו את אפליקציית הטיולים החדשה, טראבלאיה. האפליקציה שתוציא אתכם מהבית ותחזיר אתכם למפה. בחירת מסלול בקלות ובמהירות ממגוון טיולים בכל הארץ. איתור מסלולים שבסביבה. בשילוב הדרכות וידאו מקצועיות על ידי מורה דרך מעולים. שיסבירו לכם על נקודות העניין והאטרקציות שבדרך, יעצימו את חוויית הטיול שלכם ולא ייתנו לכם ללכת לאיבוד. הורידו עכשיו בחנות האפליקציות. וצאו לטיול המודרך העצמאי הראשון שלכם עוד היום. טראבלאיה.